אם עכשיו תיכנסו לגוגל, תרשמו מודל קלאסי מכירות בגוגל, תקבלו תוצאה כזאת של כל מיני תמונות מפגרות כאלה, מקרב 10%, מברר 20%, מכוון הצגת פתרון 30%, התנגדויות 40%. עכשיו, מה האבסורד פה? אם אתה מוכר טוב, אין התנגדויות. האבסורד פה, שהמודל המאפן הזה שם 40% דגש על התנגדויות, וזה למה אנשים לא מבינים איך זה הגיוני שאפשר לסלוף בלי התנגדות. איך זה הגיוני שאתה סוגר עסקה בלי לחשוב על זה ויקר לי? כי זה מה שהם רגילים, זה מה שהם מלמדים תמיד, כבר 20, 30, 40 שנה, כמה שהמודל המאפן הזה קיים. ואף אחד לא התקדם מאז. אני אומר הפוך, גוטה, אני אומר בואו נשים דגש פה בשלבים האלה ותראו איך זה חוסך לכם פה, שההתנגדויות יהיה 5-10%. עכשיו תבינו את הקטע הזוי, עולם השיווק כל הזמן מתקדם, נכון? פעם היה פליירים, מגנטים מדלת לדלת ושלטים ברמזורים וכל מיני דברים כאלה, נכון? והעולם מתקדם, נהיה פרסום בדיגיטל ופייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, יוטיוב, אבא מה? עולם הבחירות נשאר תקוע, לא השתנה כלום, עדיין אנשים עובדים במודל המאחר הזה.